הקדוש ברוך הוא מתחיל את עשרת הדיברות, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אתה רוצה את הכרטיס ביקור שלי של בורא עולם? הכרטיס ביקור הוא, אני הוצאתי אותך מארץ מצרים. למה הקדוש ברוך הוא מזדהה איתנו אך ורק בתור זה שהוציא אותנו ממצרים? לא אוכל להזדהות בדרך אחרת, בראתי את העולם, עשיתי פה הרבה דברים אחרים. ולא רק זה, למה הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא תמיד מסתובב סביב היציאה מארץ מצרים? תשובה. את התשובה לזה בעצם אני ראיתי ביומיים האחרונים, הראו לי איזה כתבה על גברת אחת שגרה ברובע המוסלמים בירושלים. גרה שם עם 11 ילדים, יהודיה, דתיה, בעלה גם כן דתי, יהודים, בתוך הרוב המוסלמי. היא מסתובבת שם ברחוב, כולם שם מסביב, ככה נראים כאילו שני אחד מפוצצים עליה, והיא כאילו לא רואה ממטר, ממשיכה ללכת. הילדים שלה שחקים בחוץ, הם מסתובבים עם גז מדמיע, עם סכין, כאילו בסדר, ילדים, ילד בן 10, למה שלא מסתובב עם גז מדמיע? כאילו זה הדבר הכי טבעי בעולם. ושאלו אותה, תגידו, תגידי, יש לכם פה חברים מהקהילה שנרצחו פה? לא, לא הרבה. כמה? 2. מתוך כמה? מתוך 4. אז כן הרבה. יופי, אחלה. עכשיו, מי שרואה את זה בפעם הראשונה, אני ראיתי את זה בפעם הראשונה, אמרתי, היא משוגעת. משוגעת, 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 כל הכבוד לה, המשוגעת. אני רק מתקרב לאיזה אזור בירושלים שכתוב על השלט ברחוב, בעברית, באנגלית וגם בערבית, אני כזה, אולי הגעתי למקום לא טוב. והיא חיה שם. כבר הרבה שנים. אחרי שחשבתי על זה קצת יותר, אמרתי, בונה, איזה כיף לה. איזה כיף לה. היא חופשייה. היא לא מפחדת. היא לא בתוך איזשהו מיצר כזה שמלחיץ אותה. התארחתי אצל איזה חבר. ובבית שלו, אשתו מחליטה הכל. כל הכבוד. באמת כל הכבוד. הוא מחבס, הוא מבשל, הוא מנקה ומסדר את הבית. הוא לוקח את הילדים בבוקר למוסדות, הוא מחזיר אותם בחזרה מהמוסדות. הוא עושה הכל בבית. תוך כדי זה הוא גם עובד, והוא גם מפרנס בבית, ואשתו רוב היום פשוט שם. כשרואים את זה בצד, בהתחלה אומרים, בוא'נה, איזה מסכן הבן אדם הזה, בוא'נה, הוא מסכן. מסכן, הוא כל העול עליו, הכל עליו, כאילו, הוא לבד במערכת. אבל כשחושבים על זה קצת, אתה אומר, בוא'נה, איזה כיף לבן אדם הזה. הוא חופשי. זה לא מפריע לו, הוא מחייך, זה לא מציק לו. אין לו צורך שיעזרו לו, שיעשו איתו, אין לו צרכים אחרים. אין לו משהו שמגביל אותו, אין לו משהו שמכניס אותו לתוך קופסה קטנה כזאת של ייאוש, של אכזבה, של צער, של תסכול. הוא לא שם. הוא שמח. גם הגברת עם ירושלים. ואז הבנתי, בונה, תראה איזה יופי. בן אדם נמצא כל הזמן במצרים. יש לנו הרבה מיצרים שמצרים עלינו בחיים שלנו. אנחנו כל הזמן נמצאים באיזה סוג של מצרים. ואנחנו צריכים לדעת שמי שיכול להוציא אותנו ממצרים זה אך ורק בורא עולם. ברגע שאנחנו נרצה לצאת ממצרים, זה תלוי בנו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו בתי שאנחנו נותנים לו את האפשרות הזאת. הוא לוקח אותנו החוצה ברגע שאנחנו אומרים לו, אבא, אנחנו רוצים לצאת ממצרים. במצרים העתיקה, לפני 3,400 שנה, ביציאת מצרים, שאנחנו חוגגים את פסח בקרוב, 80% לא יצאו ממצרים. 80% מעם ישראל מתו במכת חושך מסיבה אחת, כי הם לא רצו לצאת. היום, כל שנה, אנחנו חוגגים את פסח מחדש. למה? בשביל להזכיר לעצמנו שגם אנחנו נמצאים באיזשהו מיצר מסוים, שאנחנו צריכים לצאת ממנו. איך? על ידי זה שאנחנו נבחר לצאת ממצרים, ולהגיד לבורא עולם, בורא עולם, אני לא רוצה להיות פה יותר. אני רוצה שאתה תוציא אותי מכל המיצרים שלנו. ויש לנו הרבה מיצרים, שלא לחשוב שזה טבעי שבן אדם חי בתסכול, בצער. כל מה שמאכזב אותנו, אנחנו לא צריכים לצאת בשביל אם אשתך לא נוח לך איתה, אם לא נוח לך עם בעלך, אתם לא צריכים להתגרש. צריכים לצאת מהמצרים שגורם לכם את האכזבה הזאת בתוככם. אם העבודה מאכזבת אתכם, אם יש לכם פחד מכל מיני דברים חיצוניים, ממחלות, מלחמות, לא משנה ממה. צריכים לדעת שזה לא משהו חיצוני. זה מצרים פנימי שבורא עולם יכול להוציא אותנו משם אם רק נבקש ממנו. תודה רבה.